התחילה את דרכה כמעצבת אופנה, אבל משם פנתה לעיצוב פנים. תחום שעוסקת בו למעלה מ-20 שנה. כמו באופנה, כך בעיצוב בתים. היא אוהבת לדמיין את המעבר מדו לתלת ממד ולערבב בין חומרים וטקסטורות. היא מגדירה את הסגנון של המודרני ומאמינה שבית צריך להרגיש כמו בית ולא מוזיאון. אני בדרך לפגוש את מעצבת הפנים ענבל ברקוביץ' בדירה באזור השרון. בואו תראו בית שהוא כולו מינימליסטיות חמה. I've been looking for somebody, trying to kick it with somebody. I need a whoop or to tell me something sweet. Same time, got his hands up on my body. I wanna get hot when you take it low, low. Make me feel strong when I'm taking control. I've been looking for my shawty, so come and get it if you got it. שלום. מה נשמע? איזה כיף לראות אותך. מה נשמע? מצוין, אני נכנסתי, הסתכלתי, הסתובבתי, הצצתי. טקסטילים, טקסטורות, המון מרקמים נהדרים של חומר על חומר על חומר, וזאת הפינה האהובה, ספרי לי למה. קודם כל, בפינה הזאת אנחנו רואים את הכל. נכון. היא פינת הצבע היחידה שיש לנו בבית. נכון שיש הרבה מרקמים, אבל זאת הנקודת חן, וזה חלל פתוח, הוא די ריבועי. אפשר לראות הכל מהכל, אז אני חושבת שזאת נקודת תצפית טובה. אז יש לנו פה בעצם מראה נהדר על כל החלל המרכזי, יש כאן הרבה שקיפות. אנחנו תכף נתחיל לחקור את הכל, שנראה את שער הבית. ברור. יאללה. הבית. יש פה משהו בחלל אחד מרובע מאוד גדול, שיצרת בו בעצם שלוש עמדות. עמדת סלון, עמדת פינת אוכל, ועמדת המטבח שלנו, כשהכל עובד בצורה הומוגנית, מאוד יפה. מרגישים בית. זה מה שהיה חשוב לך, שירגישו פה בית. זה מה שהיה חשוב לדיירים. וכן, גם אני אוהבת שמרגישים בית. במינימליסטיות של הרריהות, בחומריות העדינה, אבל בסופו של דבר, יש איזושהי חמימות בחלל שהיא לא אובייסלי. אני רוצה רגע לדבר על הצבת הרהיטים בחלל. מכאן צפה גדולה במרכז החלל שממש מחלקת אותו לשניים. בחלק האחורי הגדרת בעזרת החלוקה עם הספה את פינת האוכל, ובחלק הקדמי באמת הסלון שלנו, ספה ארוכה, שתי קורסאות עם צבע, כמו שאת אומרת, שמקבלות את פנינו, ושני אדומים קטנים שסוגרים את סידור הסלון, אבל לא חוסמים את הראייה שלנו מדלת הכניסה ועד לוויו שלנו. יש לנו פה המון טקסטורות, וזה מה שיוצר את העושר הצורני, ולכן לא משעמם לנו פה. המדת הצבעים והחללים היא זולגת מאחד לשני, יש איזשהו שילוב נכון. ואת כל השילוב הזה יצרנו על ידי ריהוטים, עם יוסי ברקוביץ', כן, שהוא דאג לזה שהחללים והמרקמים והשולחנות, ויש לנו זכוכית שהיא אנטי-סקרצ'ינג, שהיא בגוון כהה, בועתי, הספות עם המרקמים, השולחנות עם הפורצלן, עם דמוי שיש, עוד זכוכית שעליה יש רשת טקסטורלית כזאת. הכל משתלב ביחד בצורה בלתי רגילה, ומה שאני אוהבת בעצם זה שיש לנו פה גם יבוא מאיטליה של מוצרים שבאמת קשה להשיג אותם בארץ עם העבודה של האיטלקים, וייצור מקומי. השילוב הזה נותן לנו את העניין ואת הערך המוסף של הבית. אני רוצה לדבר על קיר הכוח, שבמקרה הזה זה ספרייה מאוד גדולה ועוצמתית שמשלבת מספר חומרים. למעשה, קיר הטלוויזיה, נתתי פה מעטפת ברובה לבנה, בהירה, בשילוב של ספרייה שחורה ובשילוב של ויטרינות זכוכית. כשאנחנו עושים את העמדה לספרייה, אז גם יש בה צבעוניות ויש עוד טקסטורות, ויש את הדברים הקצת פחות רציניים בקיר הזה, וזה מה שעושה את העניין בכל הסיפור הזה. את כל הסלון הנחת על שטיח שמגדיר את אזור הסלון, ואת פינת האוכל הנחת על שטיח קצת אחר, וגם הוא מגדיר, זאת אומרת, יצרת חיזוק להגדרה שלך בתוך החלל הגדול, בזכות רהיטים ובזכות השטיחים. במקרה הזה אנחנו שטיחים באמת גדולים, שטיחי ג'וזפון עשו פה עבודה נפלאה. היה לנו מגוון מאוד גדול, מאוד רחב של שטיחים שיכולנו לעבוד איתם בחלל הזה, אבל בהחלט בחרתי את השטיח הרגוע יותר לפינת האוכל, ואת השטיח עם הפאטרנס היותר מורכבים ומודגשים באזור הסלון. פינת אוכל דרמטית, עם כיסאות, עם ממש חבלי קליעה שכאלה, ומעל זה יושבת לנו אותה שנדלירה שיצרת, לקחת גוף אחד
מחזרנו אותו. מחזרנו אותו, כן, ויצרנו בסופו של דבר איזושהי תבנית אחת שמדגישה את החלל, מקבילה לשולחן, עובדת מצוין, נמצאת עם אותם גוונים. כל חלל קיבל את ההגדרה שלו, ופה יש לנו מטבח שאני אוהב לקרוא לו מטבח אי. האי בסופו של דבר הוא אי מבשל. אי מבשל, מאוד כיף לבשל בו, אבל הוא צריך להיות נקי ממכשירי חשמל. אני רואה שממש העלמת את כל מה שצריך בתוך הקיר הזה, אם זה דלתות קונספט הנפתחות עם עוד משטח, אם זה מקררים שהם אינטגרלים מלאים, ואז יש לנו כאן רק שני תנורים, ואני אוהב את זה כי כל אלמנט נוסף יפצע מעט את הקיר. פה בעצם נתנו את קיר הכוח בעץ. קיר חזק, קיר עם אלון מסורק בצבע כהה, האי לבן, עם שיש פורצלן עם גידים אפורים. אגב, את אותם גידים אפורים ושיש פורצלן לבן אנחנו רואים על השולחן בסלון. כלומר, החומריות חוזרת. את הלבן, כמו שאמרנו, המסגרת מסביב לטלוויזיה. את האלון המסורק, טיפה בגוון יותר בעיר, ממש ככה חצי טון, בחרנו לעשות את המזנון בסלון. השילוב של השחור חוזר על עצמו. כן, אז יש לנו פה איזשהו סדר בבלגן. ספרי לי על בעלי הבית, ספרי לי למי תפרת פה את החליפה. עשינו את הבית למעשה לזוג בני 60 פלוס, שעזבו דירה גדולה, בית מרווח עם מדרגות, לטובת דירה מרווחת, קומה אחת, שטוחה. חושבים שהבית שלכם הוא אחד הבתים היפים בישראל? היכנסו עכשיו לעמוד האינסטגרם של התוכנית, שלחו לנו תמונה של הבית שלכם, ואולי תזכו בפרס. מתנת. מייקובר, שיפוץ מקצועי יעיל ומקיף תחת קורת גג אחת, כוכבית 81-79. מאסטר בדרום. נכון. הסוויטה המרכזית פה בבית, כמו שאמר, חלל ציבורי גדול, סוויטה מפנקת, והכל מחובר במרפסת אחת. ארוכה. שני גבים, שתי תמונות, שתי מנורות, שתי שידות. זוגי אמרנו? אמרנו זוגי. אמרנו. זוגי וסימטרי. חדר השינה הזה בעצם הוא המשך ישיר של הבית. מרגישים שלא יצאנו למקום אחר. יש לנו את אותה צבעוניות, יש לנו המשך של הויטרינה, של הסלון, אותם וילונות, המרפסת שחובקת גם את החדר הזה ואת הסלון. הכתם צבע המשמעותי, הדרמטי פה, הוא בעצם גב המיטה, שתי התמונות, וכל זה יושב על שטיח שיש בו פאטרן של כיוון לקיר אחד מאוד לבן, מאוד גדול. את הקיר הזה בעצם שמכיל טואלט, יחידת מגירות, טלוויזיה, עוד אחסון שהיה חסר. את כל הקיר הזה, ועוד הרבה דברים נוספים שתכף נדבר עליהם, עשתה חברת זטקה. אני מאוד אוהבת לעבוד איתם, מאוד מעריכה את המקצועיות שלהם. יש בהם גמרים שעונים על כל הדרישות ובעצם על כל החלומות שאני רוצה להכניס בבית. הם עשו בבית הזה את הקיר הזה, את הקיר שהזכרנו לפני כן בסלון, שמכיל גם את האפוקסית, הצביעה הלבנה, בשילוב המזנון האלון המסורק, בשילוב הויטרינות, בשילוב הספרייה המדוקקת. יש המון המון אלמנטים. הכנסנו גם ארונות פורמייקה בחדר הארונות, בארונות בנישות, פורמייקה שנראית כמו בטון, עם ידיות מפליז. באמת מרקם מגוון ועשיר של חומרים שיש לחברה הזאת להציע. מה שיפה זה שגם הביצוע נעשה בצורה מאוד מדויקת ומאוד מורכבת עם צוותים מקצועיים. ובקיר יש לנו גם דלת סתרים. דלת סתרים? בוא נראה. אחריי. ומעבר לדלת הסתרים, חדר הרחצה, רצפה וקירות באריח זהה, מסגרת שחורה, ברז שחור וארון שחור, לא צריך יותר מזה, כלום. רק צריך דיוק, שים לב, המסגרת השחורה, בגובה של החלון, בגובה של המקלחון, כאילו יש פה איזושהי קריפיות, אבל אני אוהבת אותה, וכמובן, רוב המקלחות שלי, תמיד רצפה וקירות, אריח זהה. אני אוהבת את המראה השלם הזה, הנקי. אתה בא לחדר, מה אנחנו רוצים? להירטב ולהירגע. נכון. אנחנו רוצים להירטב, להירגע, לתת איזשהו בסיס נקי לארון שלנו, שהוא בעצם הדרמה פה. הוא הדרמה, הוא ההצגה, הוא הפונקציונלי, והוא מול דלת הכניסה. מחדר השינה
ישר למרפסת, ויש לנו כניסה בחזרה לסלון. ויש משהו נורא נחמד בזה שהמרפסת חובקת את הבית, אנחנו מכל החלונות רואים אותה, יוצאים, נכנסים, וזה מייצר כאן איזושהי סירקולציה שגורמת לבית להיות מאוד נוח, מאוד נעים. בכלל, המעגליות הזאת, ושאתה יכול מכל מקום לראות את הכל ולצאת ולהיכנס, אתה מרגיש בבית? היה לי כיף לפגוש אותך שוב, אבל שנייה לפני סיום, כרגיל, אני צריך ממך את עצת הזהב לצופים שלנו בבית. המשפט שאני אוהבת להגיד הכי הרבה וללמד את הלקוחות שלי, זה בעצם משפט שכולנו מכירים. על טעם וריח, אין להתווכח. נכון. מה המשך? אפשר וצריך להתפתח. הם מתפתחים וגם אנחנו מתפתחים. לגמרי. אני חושב שזה טיפ מצוין, זה יעזור לכולנו לייצר פרויקט הרבה יותר הומוגני, הרבה יותר טוב והרבה יותר קשוב. היה לי כיף. גם לי, מאוד. לגמרי. שמיים. הטלוויזיה של ישראל. 12.